ממשיך. שחטתי פרות קדושות ותליתי מגפיים. חזרתי למשק ואל הפרות, ואבי נפטר, זאת אומרת באופן כמעט מיסטי, ביום שחזרתי. ממש, ביום החזרה. סיימתי את העבודה בעין פרת, הסתיימה השנה, ממש ביום, ביום עצמו של החזרה, הוא כבר לא היה בבית למעלה משנתיים וחצי, הוא היה מושפז, אבל ביום החזרה אבי נפטר, וזה באמת היה איזושהי נקודה של סגירת מעגל, התחלת דרך אל מול הבית, אל מול אבא, וזה מקום מרכזי, כי הוא קשור, גם לסיפור של השירה. זאת אומרת, אני, החזרה למשק עוררה אצלי המון המון תהליכים של התמודדות עם השנים האחרונות של אבא, עם הבית שגדלתי בו, התמודדויות שלא נתתי להם ביטוי שלא הייתי פה. או אפילו ברחתי מהם. זאת אומרת, לא פשוט להתמודד עם הסיטואציה של אבא, ובאיזשהו מקום שחזרתי, אז כל המחיצות, כן, כל המגננות, כל המילים ששמתי עצמי, הכל יצא והכל צף. והכל צף בעוצמות שחייבו אותי ללכת לפסיכולוגית, זאת אומרת, היו פה תהליכי הצפה מורכבים. של לעשות איזשהו ניקוי ורגע לשים מראה על כל מיני דברים. ומתוך המקום הזה התחילו, פתאום התחילו להיכתב בראש שירים קצרים כאלה, קטעי אייקו כאלה. כן, זה ממש שירת אייקו. יש לך כן, כן. כמה וכמה מדהימים. אז משם זה התחיל, זאת אומרת, השירים הראשונים נגעו באמת, גם אחר כך, אבל אחר כך זה קצת התפרס למקומות אחרים, אבל לאבא, לרגעים, פרגמנטים כאלה במשק, מיום שנולדתי עד לאותו רגע שהם נכתבו, נקודות כאלה. תגיד, ומה היה הטריגר להוצאת הספר? כי הרבה כותבים כן. למגירה, מה... הספר הזה נכתב רובו בשלושה חודשים, לפני 10 שנים, בערך בגיל 40. באותם שנים שבהם עשיתי כל מיני באמת עיבודים עם עצמי של... וגם יעל וקמת משפחה וילדים שיואב נולד ואחרי שנה שנתיים אורי. והייתי באיזה, זאת אומרת, נכתבו איזה 200 שירים בשלושה חודשים, בבום, שלא חזר מאז. זאת אומרת, הייתי חולה בחליבת בוקר, היו מגיעים 2-3 שירים, הייתי מסיים את החליבה, בא הביתה, כותב על המחשב ב5 דקות את מה שאני זוכר, וזהו, למחרת, עוד פעם, זה קרה איזה 3 חודשים כאלה. זאת אומרת, הגיעו שירים בבום, ויום אחד זה נגמר. זאת אומרת, הם הגיעו ב... ולא עשיתי עם זה כלום, באמת הרבה מאוד שנים. לא עשיתי עם זה כלום. זה המחלית חלב פה עושה רוורס, אז שומעים אותה. אין דבר. זה חלק מה... מנושא השיחה שלנו. כן, מחלית החלב נוסעת. יש לי פה שיר על זה. שאתה שומע את הקול של המחלית חלב מתוך הערפל. תקרא, זה מתאים. סירנה מתוך הערפל, מחלית החלב נוסעת רוורס. נהדר, נהדר, בהזמנה, הזמן כאן, אנחנו הולכים לחשוב שהזמן כאן. גם במקרה בעמוד שאני נמצא. מחזיק, כן. אז, ולא עשיתי עם זה הרבה מאוד, לא עשיתי עם זה כלום. גם מתוך מבוכה, גם מתוך איזושהי מחשבה שזה לא משהו בעל ערך מעבר למגירה הפרטית. ויעל. כמו הרבה דברים בחיים שלי, יעל כזה בא, אתה אמרה, בוא תשלח את זה לזה, זאת אומרת, אנחנו יצאנו להכיר הרבה משוררים, סופרים בשנים שלנו, בבית תרבות בעין זו. והייתה פה, אחת המשוררות הראשונות שאירחנו הייתה ענת לוין, שהיא בן אדם מקסים, זאת אומרת, היא הגיעה עם בעלה, עם עדי אסיס, שהוא גם משורר ואיש מקסים. הם באו לפה, יצאו מהאוטו עם בירות וזה, זאת אומרת, נדלקתי עליהם בשנייה הראשונה. וממש התאהבנו ככה בענת וזה.
ואחרי שנים יעל אמרה לי כזה, תשמע, תשלח לענת, מה אכפת לך? שלח לענת השירים, היא תגיד לך, שווה משהו, לא שווה, תשלח לה את הקובץ. ואז ככה, ב... לא יודע, לפני איזה כמה שנים, זה 4 שנים, באותם רגעים שאני יודע שיעל צודקת, אבל לוקח לי עוד איזה שנה לעשות את הפעולה. ואז שלחתי לה, והיא חזרה, אמרה לי, אני, יש פה ספר. יש פה ספר. שלחת לי ספר, צריך לעבוד עליו. אבל יש פה חומר לספר. וזה עבדנו על הספר, זה היה בקורונה. עבדנו על הספר בזום. ואז אחרי שהספר היה ערוך, לקח לי עוד שנתיים. לא עשיתי איתו כלום. זה היה זמן רפתנים, זה באמת, זה... מבחוץ זה נדמה, אתה מסתכל, אתה רואה אנשים, אתה אומר, וואלה, הם לא רעבים. הם לא... זה לא זה. זה פשוט קוד אחר של חיים. זה גם, אני חושב שיש בזה, אם אתה שואל אותי, אני חושב שזה גם מבוכה וחוסר, זאת אומרת, חוסר הביטחון של עצמך במומנטום הזה של הוצאת הספר, בשאלות שאתה שואל את עצמך, אם אני אשווה במקירות כרוך. אין ספק. כן, כן, יש בזה, זה רק הבום הראשוני, אחר כך זה משתחרר. לא דורית, אני כותבת שנים ומפרסמת. הספר הוא נהדר, בתור גם, אי אפשר לחשוב עליו בתור ספר ביקורי. ספר בשל. אולי השנים האלה הם הבשילו בך, אתה יודע. הספר באמת מקסים. ממש. אז כן, אז הפתיע, האמת שהופתעתי, זאת אומרת, לא, קיוויתי. אבל לא, זה לא מה שדמיינתי, ושככה, אחרי איזה שנתיים שענת כל הזמן אמרה לי, נו, מה יהיה? תשלח, יגידו לך לא, אבל תשלח, תשלח להוצאות ספרים, מה אכפת לך? וגם, באמת אולי פחדתי, הייתי נבוך, אולי פחדתי גם מהלא. מהפחד של הסירוב. מהפחד של הסירוב, ואז היא, ענת לפני איזה שנתיים התקשרה ואמרה, הנה, לוקוס פרסמו שהם רוצים לשלוח להם כתבי יד, תשלח. הלכתי ואחרי כמה ימים הגיע מייל חזרה של שירה חפר. היא רשמה, כולן אני רוצה, כן, אני רוצה להוציא את הספר. זוכר שצרחנו, אני ויאלי ככה היינו באיזו התרגשות של וואו, לא מאמין וכאלה, וזהו, משם זה התגלגל ויצא באמת. זה מתח פנימי, זה מתח תמידי בין... אהוד לוז, כן, כן. פרופסור באמת מורי ורבי, הוא היה אומר על זה, הוא, שהציונות בעתה ברוח, בעתה בבית מדרש, על מנת להפנות את כל האנרגיה לתוריה ולמגל ולחרס. מסלול בדיוק הפוך ממך. והמחיר של הבעיטה הזאת היה ביטול של 2000 שנות לימוד לשמו. זאת אומרת, הוא אמר בכאב ובאמביוולנטיות פנימית, הוא אמר, כנראה שאי אפשר היה לעשות את זה אחרת. אי אפשר היה לעשות את זה. אם היינו נשארים בבית מדרש, מדינת ישראל לא הייתה קמה. אבל המחיר של זה היה מחיר שבו אנשים, בוא נגיד, אני לא אזכיר שם, אני רק אגיד ככה את התיאור, שאני הייתי עובר בילדות והייתי רואה, לא משנה, היה פה מישהו שעשה איזה דוקטורט בהיסטוריה של האומנות, והוא היה יושב בחצר וקורא ספר. אז אני זוכר... ביקורת. אני זוכר את הגדולים מסתכלים ואומרים, לביקורת. תראה את הבטלן הזה, איזה אפס. זאת אומרת, היה ממש בוז לעולם של לקחת ספר, אתה בזמן הזה יכול עכשיו אינטוריה לחפור עוד תלם. מה אתה עושה? כן, אנחנו יודעים גם בתנועה הקיבוצית איך הסתכלו על יוצרים. כן. הוא גם בא מהמקום הזה. אבל משהו פנימי, כן, כל הזמן ביקש את זה. זאת אומרת, אי אפשר לחיות בלי הרוח הזה, המקום הזה, אבל... זאת אומרת, זה שמיים וארץ כזה. כן. עבודה ורוח כל הזמן. כן, אצלי בחיים, את צודקת, זה הרבה פעמים או-או כזה. זה מגיע בבומים, כזה, או שאני חוזר לרפת ורפתן פול טיים, או שאני, למרות שהיו שלבי ביניים שבהם, זאת אומרת, הקול של חזרה לרוח, הוא היה קול שאמר יניב, האמת הפנימית שלך, ולכן אני כותב פה גם בסוף הספר, בשיר שאחד לפני הסוף שנקרא בן ממשיך,
שחטתי פרות קדושות ותליתי מגפיי. השיר נקרא בן ממשיך, ובאיזשהו מקום, בתחילת הספר, הבן ממשיך זה הבן ממשיך של החזרה לפרות. אבל זה גם הבן ממשיך. בסוף הספר זה לעזוב את הפרות ולהמשיך הלאה. ובאיזשהו מקום אתה לא בן ממשיך עד שלא עשית את זה. כל אחד להל שלו, אבל באיזשהו מקום אדם מחפש בחייו לא להיות קופי פייסט. לא להיות קומה שנייה של זה, אלא למצוא את, את אותו מקום שהוא שלך. שבו אתה מטביע את הטביעות האצבע הייחודיות שלך. ואני רושם פה שחטתי פרות קדושות, זאת אומרת זה גם פשט שאומר אוקיי רפת, אבל הפרות הקדושות האלה של לא להיות רפתן יותר, של לקטוע את השרשרת, של אני לא עובד, אני חוזר לרוח. אלה פרות קדושות שבתוכן גדלתי. לא עושים את זה. אתה לא עושה את זה. יש פה רציפות שצריך להמשיך אותה, של עבודה, של עמל, אדם לעמל יולד. ואני הייתי צריך לעבור תהליכים פנימיים ולהגיע לגיל 45, עם פסיכולוגית ועם יעל ועם החיים, ולצבור כוחות על מעט להיות מסוגל לשחוט את הפרות הקדושות האלה, ולהיות בהזכרה של אבא שלי, ולהרגיש בפנים שהוא מבסוט, שהוא מחייך ואומר לי, יניב, עשית נכון, כן. זה שחזרת. כן, כאילו, המשכת בדרך שלך וזה טוב. דיברות המשק. תחת חבילות הקש במטבן יש נחשים. צמח הקיקיון בוודי רעיל. דיר בלק שהדובון לא יתפס בפרטיקוף. סרפד מגרד ברגליים. להב עלי התירס חותך את הידיים. ירוק את החמור מתיזה לעיניים. כשנוסעים באופניים לבריכה בברטוביה, יש לעצור בצומת הראשי. דורה, אחות של סבתא, נהרגה בכביש הזה לפני שנולדת. שיחה טובה. ישבנו יחד, אבא שתק וגם אני. שיר שנקרא "אנוס על פי הדיבור", אורי החל לדבר. מילים מקוטעות שמחליפות רמזים ושתיקות. ברית מילה נחרטה עם השפה. עולם חסר גבולות צומצם לעברות. אני זוכר את אורי זה הבן השני שלי, אני זוכר שבגיל שנתיים שהוא התחיל לדבר, התקשורת בינינו הלכה אחורה. זאת אומרת, הדיבור לא הוסיף לקשר וליכולת ההבנה בינינו, הוא הצעיד אחורה את היכולת שלי להבין אותו. וזה היה מטריף אותו. כן. לפני שהוא דיבר, אני הבנתי. הבנתי את הבכי, האם זה בכי של עייפות, האם זה בכי של רעב, האם כואב לו הראש, הייתי רגיש לניואנסים שלו. ואז הוא התחיל לדבר, והייתי אומר לו, אוקיי, תגיד לי, מה אתה רוצה? והוא לא יכול להגיד מה הוא רוצה. כי אין לו אוצר מילים. אבל תכלס, גם בגיל 50 אתה לא יודע להגיד מה שאתה רוצה. אין המילים, המנעד של המילים לא מאפשר לך לבטא את כל מה שאתה חש בפנים. כן? שירה זה פרדוקס שאנשים בשירה גדולה יודעת לדבר את השתיקה, אבל בדרך כלל אנחנו לא יודעים. אבל רובנו לא משוררים. כן, לא, וגם שירה, זאת אומרת, בסוף אני, עם כל הספר, אני חסיד גדול של שתיקה. זאת אומרת, יש משהו במקום של השקט, שהוא יותר עמוק והוא יותר רחב מהיכולת של מילים, וקראתי לשיר אנוס על פי הדיבור, כי אתה אנוס להשתמש בפה שלך, בדיבור, בשביל לבטא את עצמך, וזה מקום שלפעמים אנחנו חושבים שהוא, להפך הוא טוב, אבל פה זה כאילו להציג איזה מנקודת מבט אחרת שאומרת לא, ביום שאנחנו מתחילים לדבר, אנחנו מפספסים את כל המרחב השקט הזה, כן? מה, תתחיל לדבר על אהבה, כן? מה עשית? צמצמת את כל ההוגה הזאת לפרוסה, כן? בוא תהיה באהבה, כן? בלי דבר. היום הראשון, בלילה שלפני לא נרדמנו. הגננת אמרה, נעשה את זה בהדרגה. ביום הראשון שעתיים, ביום השני שלוש. הידקתי ידך על ידי מאחורי העץ, אחר כך איבטנו בך בקרב על הבימבה. ביום השלישי, לבד. הגננת צדקה. בכינו, אבל פחות.
בן ממשיך. שחטתי פרות קדושות ותליתי מגפיים. זו ילדותי השנייה, היא